ששי, תגיד כמה מילים ללי ושחר. כמה מילים ללי ושחר. נו? מה זה, מצלם? קיצור, מה זה חסרים וזה? הנה, נדב, תן לה מילים ללי ושחר. מה זה? מילים ללי ושחר. אני מקווה שאתם לא במצב סביר כרגע. ככה את רשן כבד. מה זה השם? שעשו חיים. רפן כבד. אגר. כמה מילים ללי ושחר. וואו. תביא לי איתו. יש לי כמה מילים. אפוטרופוס. אספקלריה. איך ידעתי שהוא יגיד את זה, איך ידעתי שהוא יגיד את זה? אוי אמסטרדם, ממדע נומדה, קסם זר בן אדם, בוא אליי. איך רציני, הייתי לא, כמה מילים ללי ושחר. לא, תעשה חדש. לא. כמה מילים תביא, אני אגיד. תביא לי הרבה גבינות ושוקולד, תודה. לי ושחר, אני אוהבת אתכם, חמודים. מאוד חמודה. תראו, הוא מתבייש. ככה מתבייש. אני מרגיש קסם זר בן אדם, בוא אליי, בוא הביתה. בחורות צהובות שיער, מסתורית של אירופה, בוא מעבר לרובע. חובב כאילו אתה מלמטה. 3 ותצעק שואלים כבוד. על הפנים. צק ג'ג'ה. אוקיי. כוסות. דחים. איפה הכוסות? אצלי הכוסות. לאמסטרדם, מיד רצית לנסוע, לא מצאת מרגוע. אוי אמסטרדם, ממדע נומדה, קסם זר בן אדם, בוא אליי, בוא הביתה. אמסטרדם, ממדע נומדה, קסם זר בן אדם, בוא אליי, בוא הביתה. אתה נוסע למצוא ששי, סליחה, שלום, מדבר חאלד. חאלד, איזה שם יפה יש לך. נכנסת לאתר? יש. נכנסת לאתר. לא, אני רוצה להקפיא. להקפיא, איזה יופי, כמה כסף אתה עושה, חאלד. איזה יופי. מה זה, יש אצלכם ערבים באתר? מה זה האתר? תעשה לו כן דנסר ערבים. ערבים.